רגשית מאלי אקספרס, לכבוד פרס שהענקתם לי. צרופה לכם על התחת. וואו, זה משקפי מסאז' לעיניים. למה זה איכותי? ממש קרית מבפנים. ממי! אומייגאד. מה קורה שם בפנים? שבור, בחלק הזה. טקסט! זה רמקול בצורת איירפודס. זה ענק. אחר הדבר. דף שמאיר לכם על הדף. ספר, דף. חושך. ורואים את הדף מדהים. איך עושים את זה? למה אני נראית כמו מהורה מקיבוץ הרי?